תיק בגזרת נשים של חברת הטונקה, דגם אייזיס, מגיע בנפח של 50+10. התיק במבנה קלאסי של שליש תחתון, שתי שליש עליונים. התיק בנוי קורדורה, מה שמקנה לו חוזק ואטימות טובה לגשם. בצידי התיק זוג תאי צד לבקבוקי שתייה או לכל ציוד זמין שתמיד נרצה. ריצ'רד צד לגישה לפנים התיק מבלי לפתוח את הכובע. תא מרכזי עם ריצ'רד שתום למים. את כובע התיק ניתן להאריך ובאופן הזה בעצם להגדיל את נפח התיק בעוד 10 ליטרים. מערכת גב מסוג V2 בעצם, שתי מוטות בצורת V, מקנה אופטימליות טובה ואחיזה טובה של הגב. את מערכת הגב אפשר להאריך או לקצר על פי אורך הגב של המטיילת. כמו שאמרתי, זה תיק נשים, כך שהמערכת גב היא צרה וקצרה יותר. חשוב להדגיש שהכתפיות והמותניות מרופדות וקשיחות, מה שמקנה העברת משקל מהכתפיים למותניים. תחתית התיק מרופדת, מקנה חוזק ועמידות בפני שחיקה. פיצ'רים נוספים שיש בתיק: רצועות קדמיות לציוד עזר נלווה כמו מזרון או אוהל, עוד כמה אבזמים ורצועות למקלות הליכה, ומשרוקית. תהנו.